פורים שמח לכולם, בואו להתחסן, הבאנו משלוח מנות, מנות ראשונות, מנות שניות, אז יאללה, להפשיר שרבולים, כולם להתחסן. חן, מה איתך? מתחסן? עוד אותו לך שמח, ביבי. אבל אומר לך את האמת, אני מפחד, אני לא יודע מה יש בחיסונים האלה. חן, אל תהיה ליצן. החיסון הזה עבר את טובי המומחים בעולם. את רשות ה-FDA האמריקנית. מיליוני אנשים לקחו אותו, התחסנו, יצאו מהסכנה. שמעתי שזה משנה את ה-DNA. מה אני צריך שיצמח לי זנב? חן, תפסיק לקשקש. מטרתו של החיסון לזהות ולתקוף את הנגיף, בדיוק כמו כל החיסונים שהעריכו לנו את תוחלת החיים. כן, ביבי, אבל לאחר המחקר המעמיק שעשיתי בטיקטוק, גיליתי שיש לי יותר שאלות מתשובות, ואני הולך לכתוב זאת ברשת. הנה עוד גיבור מקלדת. נו, באמת. מה האינטרס שלך לחסן אותנו? למה שירצו לחסן את כולנו? מה האינטרס שלך? אתה רוצה להשתיל למזווח, אה? רוצה לעקוב אחריה, ביבי? מה האינטרס שלך? די עם הפייק ניוז. האינטרס של כולנו זה שהתחלואה תרד, וכולנו נוכל לחזור לשגרה. בסדר, אבל אני צעיר, הקורונה לא מסוכנת לי. לצערי, הקורונה מסכנת את כולם. אבל החיסון זה הדרך שלך להגן על עצמך, על אבא ואמא, על סבא וסבתא. חוץ מזה, תקבל דרכון ירוק. וואלה, נשמע לי טוב דרכון ירוק. מלא. יוסי, חלס עם השטויות שלך. מדינת ישראל תהיה המדינה הראשונה שיוצאת מהקורונה. זה בזכות מיליוני החיסונים שהבאנו, בזכותכם אזרחי ישראל, בזכות צוותי הרפואה שלנו, בזכות אלה מכם שעדיין לא התחסנו ויבואו עכשיו להתחסן. בקרוב נוכל לחזור לחיים שהכרנו ושכל כך אהבנו. אז שיהיה לכם פורים שמח, הפורים האחרון עם הקורונה. ביבי, שכנעת אותי, אני הולך להתחסן. חן, אש עליך. דיר בעלך.